ברוכים הבאים לוובינר בנושא מה חדש בעיבוד אותות, בארגז הסיגנל פרוססינג של מטלאב. נעים מאוד, לי קוראים אינון נוסבאום, אני מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בתחומי תקשורת ועיבוד האותות. הנושא שאנחנו נדבר עליו בוובינר הזה הוא, כמו שאמרתי, מה חדש, מה התחדש בגרסאות האחרונות, בשנתיים האחרונות, בתחום הסיגנל פרוססינג, בסיגנל פרוססינג טולבוקס. מן הסתם אנחנו לא נוכל לגעת בכל מה שהתחדש, כי התחדש הרבה בתחומים מגוונים, אבל בחרתי מספר נושאים עיקריים שהיום אנחנו נתמקד בהם. הנושא הראשון הוא הסיגנל לייבלר אפ, אם מישהו יצא להכיר ולהשתמש בגרסאות, בעצם עד גרסה 20A, זה היה חלק מהאפ של הסיגנל אנלייזר. החל מגרסה 20A, מדובר באפליקציה עצמאית, אוקיי, שמועלת מתוך המטלאב ישירות, ומבצעת לייבלינג לאותות חד מימדים. אחרי זה אנחנו נדבר קצת על הדאטה סטורס לאותות, הסיגנל דאטה סטורס. גם כאן אנחנו מדברים על תכונה חדשה שיצאה ממש בגרסה 20A. נדבר קצת על מה זה דאטה סטור, איך מייצרים אותו. אחר כך אנחנו נדבר על התמרות ה-time frequency, התמרות זמן תדר של מטלאב. נדבר על הגלריה שנוצרה בגרסה 19B, אבל כבר ב-20A היא התרחבה, ואני מניח שתמשיך להתרחב עם הגרסאות. נמשיך ונדבר על הסיגנל אנלייזר, שהוא אפ שאומנם קיים מאז גרסה 16B, אם אני לא טועה, אבל התווספו לאפ הזה יכולות שאנחנו נראה מהם. ובסוף נדבר גם קצת על יצירת קוד באמצעות הקודר. לא ניכנס מאוד לעומק, אבל נדבר על פקודות מתוך הטולבוקס של סיגנל פרוססינג שנכנסו לקודר. אוקיי, הסיגנל לייבלר אפ. הסיגנל לייבלר אפ, כמו שאמרתי, הייתה חלק מהסיגנל אנלייזר. כל מי שיש לו גרסה שהיא עד 19B היא עדיין בתוך הסיגנל אנלייזר. הם הולכים שם לתפריטים בסיגנל אנלייזר, אפשר למצוא כפתור שמפעיל גם את הלייבלר, והחל מ-2020 היא נמצאת בתוך תפריט האפליקציות, אפשר להריץ אותה מחלון הפקודות, כמו כל אפ אחר. מה עושים באפ הזה? עושים לייבלינג לאותות, אפשר לכל האות או לאזורים ספציפיים מתוך האות, אפשר לנקודות ספציפיות מהאות. אפשר לעשות את זה בצורה ידנית. כמובן האפים, כמו שאתם מכירים, וגם מי שלא, סך הכל מדובר בגוי מאוד נוח להפעלה בצורה ידנית, אינטראקטיבית, ובמקום לכתוב בפקודות, ואחר כך, אחרי שאנחנו עושים את הכל או ידנית או דרך אגב אוטומטית, אם אנחנו יודעים איזה פונקציה אנחנו רוצים להריץ שתבצע את הלייבלינג עבורנו, אפשר לייצא את האותות שנעשה להם לייבלינג. זה בעצם ה-workflow של העבודה עם הלייבלר. קודם כל עושים ייבוא לאותות שאנחנו רוצים לעבוד עליהם. אחר כך, או שאנחנו מייצרים את ההגדרות ללייבלינג, או שאנחנו מייבאים אותם ממקום אחר שכבר קיימים אצלנו, מבצעים את הלייבלינג הזה, כמו שאמרתי, או אוטומטית או ידנית, ואחר כך מייצאים
מייצאים גם את האותות עצמם שעשינו להם את הלייבלינג, וגם את ההגדרות לכל לייבל. בואו נראה את המטלאב פה, נראה ככה דוגמה קטנה ל-workflow הזה. הנה כאן יש לנו את האפליקציה של הסיגנל לייבלר, אפשר גם פשוט לכתוב סיגנל לייבלר בשורת פקודות. וזה מעלה לנו אותה. בואו קודם נייצר איזשהו אות, נייצר את האות הזה באנגלית. נשים ככה נתונים קצת 25, 8, 15, 5 וכן הלאה, 6, 10, 10. אוקיי, יש לנו פה עוד של 11 דגימות. יותר טוב ככה. אנחנו הולכים, פתחנו את הסיגנל לייבלר, אנחנו רואים שפה תחת טאג של לייבלר יש לנו אימפורט. אנחנו יכולים או מתוך קובץ או מהוורקספייס להעלות את האותות שאנחנו רוצים לעבוד עליהם. במקרה הזה יצרתי פה את הוורקספייס, הנה זה הדאטה. אפשר להחליט האם אנחנו עובדים כסיימפלס, אוקיי, כדגימות, או כטיים. אנחנו פשוט אומרים מה קצב הדגימה, לפי זה מחשב את הזמן. נלך על סיימפלס, אוקיי, לחיצה פה על פלוט, ואנחנו רואים את האות. אז זה השלב הראשון, נכון? אמרנו של ייבוע האות. שלב שני, אנחנו מגדירים לייבל. Add definition, add label definition. במקרה הזה אני ארצה לעשות label עבור כל הנקודות פיק האלה, נקודות פה שיש לנו, אני אקרא לו לכן פיק. אני יכול לבחור איזה סוג, אני רוצה שזה יהיה נקודה, point, אני יכול לכתוב פה את התיאור אם אני רוצה, לא חייב, אני אעשה אותו נומרי, לצורך העניין. ואני עושה אוקיי. יפה. עכשיו יש לי פה מופיע תחת דאטה, אני רואה פיק. אוקיי, אני בוחר תחת automate value את הפיק לייבלר, אוקיי, שזה פונקציה שכבר קיימת שעושה לי, מוצא את הפיקים. אני הולך ל-auto label signals. פה אני יכול להגיד לו קצת נתונים, מה שאני רוצה שהוא ימצא, במקרה הזה שימצא לי את כל הפיקים, יכול כל מיני מאפיינים נוספים, כרגע אני רק רוצה שימצא אותם וילך לפי הדיפולט, והוא אמר לי שהוא מצא 3 פיקים לאות 1, אני באמת רואה, נכון, הוא סימן לי פה הפיקים בנקודה, בדגימה 2, בדגימה 5 ובדגימה 8, הוא שם את הלייבל לפי הערך, נכון? כי אני מקשיב שזה יהיה לייבל של value, ויש לי פה את, את הלייבל הראשון. עכשיו, אני יכול לקחת פה ולהוסיף עוד לייבל, נגיד אני רוצה, פה יש לי איזשהו פיק, אבל הוא מתמשך, נכון? הוא פלט כזה. אוקיי? אני רוצה לעשות לו לייבל על זה. אז אני הולך פה על add sub-label, נקרא לו flat. ואני רוצה, זה מבחינתי אזור עניין, נכון? ROI, logical, יש flat או אין flat. עושה לו אוקיי. ועושה לו לייבל באזור הזה שאני רואה שהוא נמצא, עושה V, אוקיי, ומופיע לי פה true, אוקיי, כי אמרנו שזה לייבלינג לוגי של true או false, יש לי כאן אזור של true, אני יכול, אם אני רוצה, ואני יודע שזה בין 5 ל-6,
ליישר את זה יותר כרגע לצורך הדוגמה אני לא אעשה את זה אבל זה כמובן אפשרי והחלק האחרון לייצא אני יכול לייצא פה באמצעות הכפתור אקספורט גם את האותות וגם את ההגדרות לייבל שאני יצרתי אני אצא את האות אני יכול לוורקספייס אני יכול כקובץ אוקיי, labeled data, עושה export, ואני רואה שמופיע לי כאן, labeled data, אני יכול לפתוח אותו, אני רואה את כל המאפיינים, כאן בתוך הסורס אני יכול לראות את האות עצמו, אני יכול לראות את הלייבלים, הנה יש לי פה טבלה של 3 על 3, האזורים והערכים, פה אני יכול לראות שיש לי גם את האזור של ה-ROI שאני מצאתי מקודם, שהוא true. אוקיי, זה השימוש באפליקציה הזו. שימו לב שאני השתמשתי פה ב-Pick Labeler, אפשר להוסיף כל פונקציה שרוצים. נשים Add Custom Function, אוקיי, את שם הפונקציה שאנחנו מעוניינים בה. אם אין לנו איזושהי פונקציה ואנחנו רוצים לייצר אותה, אנחנו פשוט מכניסים, סתם נכניס איזו פונקציה foo, הוא אומר, הפונקציה הזו לא קיימת, אם נלחץ על אוקיי, אז הוא ייתן לנו אפשרות פשוט לייצר את הפונקציה ובעזרתה לעשות את הלייבלינג. בואו נמשיך. נמשיך לדאטה סטורס. מה זה הדאטה סטורס? מי שאולי יצא לו להתעסק עם image data stores או audio data stores, אז הוא מכיר. הרעיון הוא דומה. מי שלא, אז זה באמת פשוט. הדאטה סטור מאפשר לנו, כשיש לנו הרבה מאוד נתונים, הרבה מאוד מידע, ואין לנו מספיק זיכרון לטעון את כל המידע הזה אליו, אנחנו יכולים לקחת את הדאטה סטור הזה, לייצר אותו, ובעצם כשאנחנו מייצרים אותו, אנחנו אומרים למטלאב, תכיר, שם, איפה שאנחנו מסמנים לך, יש תיקייה, בתיקייה הזו יש הרבה מאוד קבצים, אני לא מעוניין כרגע לטעון את כל הקבצים האלה, אין לי שום סיבה, אני לא רוצה לסתום את הזיכרון, אבל תדע שהקבצים האלה שם, ואני ארצה לעבוד עליהם בהמשך. אוקיי? זה הרעיון של ה-Signal Data Store, במקרה הזה זה מותאם גם עבור נתוני אות, וברגע שאנחנו יוצרים את זה, יש לנו דאטה סטור, אנחנו יכולים לעבוד איתו, לטעון את הקבצים אחד אחרי השני, לשחרר אותם אחד אחרי השני. וככה אנחנו יכולים לעבוד בלי סתימת זיכרון. שוב נראה איזושהי דוגמה. פה זה ממש שתי שורות. רק כדי לראות ולהכיר מה זה. השורה הראשונה, אני פשוט אומר לאיזה תיקייה אני אתכוון, בפקודה full file, נכון? למטלב root, איפה שהמטלב שלי מותקן, בתוך זה תיקיית examples, signal data. מה שחשוב פה זו הפקודה הזו, signal data store, היא יוצרת לי את הדאטה סטור הזה. אני אומר לה, אני מכניס פנימה, את הכתובת של התיקייה, כמו שנתתי אותה פה, אוקיי? אני אומר לה, בתיקייה הזו, תתעני או תעלי את כל הקבצים בסיומת CSV, אוקיי? תתעני אותה מתוך הדאטה סטור. אני יכול להוסיף עוד כל מיני מאפיינים, אני יכול להגיד לו האם סאבפולדרים ייכנסו או לא ייכנסו, ועוד ועוד ועוד. דרך אגב,
אני לא אמרתי את זה בהתחלה, אבל אם יש למישהו שאלות תוך כדי, אז יש לנו את תיבת Q&A שלנו. אוקיי, מישהו שעולה שאלה שלא יסס לכתוב שם, ואני אענה על השאלות בסוף. אז אני כותב את כל המאפיינים השונים בתוך הסיגנל דאטה סטור, לוחץ Enter, נעריץ את זה, אוקיי, ונוצר לי פה ה-SDS, הסיגנל דאטה סטור. במקרה הזה, זה תיקייה שהיה בו רק איזשהו קובץ אחד, זה אומר לי, יש לך פה קובץ אחד, והוא אומר מה הקובץ, אם היו יותר, יכולים להיות עשרות מאות, אלפי וכולי קבצים, הכל נכנס לתוך רשימה, של קבצים שלא נטענים לתוך המערכת, אבל מטלב יודע שאנחנו נלך לעבוד איתם. אוקיי, בואו נסגור פה את זה ונמשיך הלאה. השקף הבא, לחידוש הבא. מה שמטלב התחדש בו בגרסה 19B והמשיך גם ב-20A, זה ה-Time Frequency Gallery. מה זה ה-Time Frequency Gallery? זה אזור ב-Help שבו מרוכזים כל תצוגות התמרת Time Frequency, אוקיי? התמרה שהיא מראה לנו גם את העוצמה, גם אל מול הזמן וגם אל מול התדר. מי שפחות מכיר, עוד מעט אנחנו ככה נראה בתמונות ככה כמה דוגמאות. ומעבר לזה שזה מרכז את הכל, זה גם נותן לנו את כל אחת מההתמרות האלה שמטלב יכול לבצע, מתי כדאי להשתמש בהם, מתי אפשר, מה השימושים השונים, לאיזה צורך, דוגמאות שמראות את הטרנספורמציות בפעולה וכו'. אז בואו נפתח שוב את המטלאב. בתוך המטלאב יש לנו את ה-ELP, ב-ELP אנחנו יכולים לכתוב Time Frequency Gallery. אוקיי, והתוצאה שקיבלנו כאן, הנה ה-Time Frequency Gallery, מקום אחד שבו מרוכזים לנו, דבר ראשון, מרוכזות לנו כל ההתמרות, אוקיי, על פי שם, אפשר לראות מלמעלה עד למטה, כל אחת מהם, מה היא מבצעת, האם התמרה הפיכה, האם לא, וקישור לדוגמאות, זו תמונה קטנה שמראה כל אחת מהתוצאות השונות, וכמובן קישורים לכל אחד מהם להרחבה, ובהמשך יש לנו ממש פירוט, אוקיי? מה זה ההתמרה לצורה ה-STFT, ה-Short Time Fourier Transform, מה זה, מה היישומים האפשריים לשימוש בהם, איך משתמשים, וכמובן, כמו שאמרנו, דוגמאות מלאות לשימוש. הנה הספקטרוגרמה שנוצרה לנו פה מ-STFT. אוקיי, אם נמשיך הלאה, אז יש לנו פה את ה-CWT, ה-Continuous Wavelet Transform. חלק, דרך אגב, מהטרנספורמציות האלה מצריכות וויבלטים ואת ה-Wavelet Toolbox, וחלק לא. אוקיי, עוד דוגמאות ועוד מתי משתמשים, וזה ממשיך וממשיך, הכל
מרוכז פה במקום אחד, מי שעושה את הטרנספורמציות וייבלט ולא בטוח האם הטרנספורמציה שהוא משתמש בה היא הנכונה והיא נותנת לו את כל הנתונים ואת כל היישום שהוא מבקש והוא רוצה, יכול לעבור על הדף הזה במלואו, ויש פה מידע רב ומגוון בתחום הזה. אפשר לדבר קצת על הסיגנלייזר. הסיגנלייזר כאפ עצמו הוא בגרסה 2016 התווסף למטלאב, אבל אם הגרסאות נוספו לו יותר ויותר אפשרויות ואופציות, מי שמתעסק בעיבוד אותות ולא מכיר, מומלץ מאוד, אני בשתי שניות אוטוטו אראה במה מדובר, אבל מי שכן מתעסק בו, נגיד על דברים שהתווספו לו, כמו לדוגמה כשאנחנו עושים את האנליזות בנוסף לסינונים, אנחנו יכולים גם למצוא את המעטפת של האות, האנבלופ שלו, בכל מיני צורות ושיטות. יש אפשרות להוריד סחיפה מאוד, אוקיי? אם יש לנו איזשהו אות שנמצא, שרוכב על איזשהו DC כזה שעולה לו לאט לאט וסוחף את האות, אז אפשר לבטל את זה גם כן בקלות. התווסה אפשרות לחשב סקיילוגרמס, או להראות גם סקיילוגרמס. מקודם אנחנו ראינו בווייבלט, צריכה בטיים פריקוונסי גלרי, את ההתמרה של ה-CWT, ה-Continuous Wavelet Transform, שאפשר לבצע ולראות את הסקיילוגרם שנוצר ממנה בלחיצת כפתור בסיגנל אנלייזר. אני בואו נעשה ככה שוב איזושהי דוגמה ברשותכם. בואו נעשה ככה clear all לכל מה שנמצא פה, נייצר איזשהו אות, אוקיי, יש לנו פה לפי הזמן, נעשה לי פה את x שהוא סינוס תדר 5 לפי ה-T הזה, ואני מייצר לי גם את y שהוא סינוס תדר 50 לפי ה-T הזה, אוקיי? ואני יוצר לי פה את z שהוא x כפול y. אוקיי, את הסיגנל אנלייזר אצלי הוא נמצא בפייבוריטס, הוא נמצא תחת הסיגנל processing and communication toolbox, אפשר גם פשוט לכתוב סיגנל אנלייזר. ולטעון אותו. בתוך הסיגנל אנלייזר, בשתי שניות למי שלא מכיר, אני יכול לגרור כל אות שיש לי ב-workspace, במקרה הזה אני רוצה את Z, אוקיי, אני מראה אותו, אני יכול להראות אותו בזמן, בתדר, אם דיברנו על הסקלוגרמה, יכול לראות אותה כאן, הכל ממש בלחיצת כפתור. אני יכול לגשת לחלק מהאות, זה מה שאני אעשה גם במקרה הזה. יש לי פה איזשהו חלק מהאות, מבחינתי עכשיו הוא האות החדש, אני עם כפתור ימני עושה extract signal, אוקיי, between time limits, אוקיי, זה פה
לקחתי אותו בפאנר, ועכשיו מה שאכפת לי זה האות החדש, אז אני מוריד את האות הישן, ועכשיו על האות החדש, ויש לי כאן את האנלייזר. אוקיי, באנלייזר יש לי פה כל מיני אפשרויות לפריפרוסס, אז יש את ה-low pass, high pass, band pass, band stop שהיו גם בגרסאות הקודמות, אבל אנחנו רואים פה גם את ה-resample עכשיו, את ה-detrend שאמרנו, ואת ה-envelope. שלכבוד ה-envelope אני עצרתי את הדוגמה הזו. אני רוצה לקחת כאן את האות מעטפת. אוקיי, ה-AM הזה כאן. אז אני פשוט לוחץ envelope. אוקיי, אני יכול להחליט האם את המעטפת העליונה או התחתונה, באיזה שיטה. לוחץ play. אומר לי שהאם אני מאשר. אני מאשר, והופ. קיבלתי כאן את המעטפת עצמה. יכול לראות גם למטה, להאות. זהו, מצאתי את ה... פריפרוסס, את האות הזה אני יכול עכשיו להחזיר, לעשות אקספורט, להחזיר אותו ל-workspace אחרי הפרוסס שביצעתי לו, או בכלל לאיזשהו קובץ. דרך אגב, אנחנו יכולים, זה משהו שהיה כבר קיים, אבל טוב תמיד לזכור שכל הדברים שאנחנו עושים כאן, אנחנו יכולים לעשות אחר כך כסקריפט, אוקיי, ולהוציא. כלי מאוד נוח ויעיל למי שמתעסק בעיבוד אותות, וכמו שראיתם גם כל הזמן נוספים לו ונוספים לו פיצ'רים. יפה, נחזור לכאן. עוד משהו שביתר סט קרה בגרסות האחרונות, החל מ-19A והלאה, יותר ויותר פקודות מתוך הטולבוקס נכנסו לתוך הקודר. אוקיי, C++ יצירת קוד כזו, דרך הקודר בנושאים שונים, רק, אני חושב שרק בגרסה 20A התווספו 27 פונקציות שניתן לעשות להן קידוד באמצעות הקודר ללא בעיה. אוקיי, שוב, לא ניכנס פה לעומק לכל פקודה, אבל הכל מופיע גם ברישומים, בהלפ. וכמו שאמרתי בהתחלה, יש עוד הרבה יותר. אני פה בחרתי באמת כמה נקודות ספציפיות שנראו לי מעניינות, אבל יש עוד, וכל אחד גם בוודאי מתעניין בנושאים אחרים, ויש דברים שיועילו לו. את החידושים האלה אפשר לקרוא עליהם אצלנו בבלוג של סיסטמטיקס, גם החידושים בגרסה הזו, גם על חידושים בגרסאות קודמות. מי שרוצה גם באתר של MathWorks, יש פירוט של נוטס מלאים על כל מה שהתחדש בכל אחת מהגרסאות. ו זהו מבחינתי לוובינר הזה הנוכחי. מה שאני באמת רוצה שתיקחו מפה זה את זה שבכל גרסה מתווספים עוד כלים שנועדו להפוך את העבודה שלנו ליותר פשוטה, ליותר נעימה. הסיגנל לייבלינג, הדאטה סטור, האנלייזר, הם כלים
משמעותיים שיכולים לתת לנו ערך מוסף כשאנחנו מתעסקים עם בעיבוד אותות, אם אנחנו מתעסקים בכלל בדיפ לרנינג לעיבוד אותות, אז עוד יותר. וכן, והפקודות מהסיגנל פרוססינג טולבוקס יותר ויותר נמצאות בקודר, ומאפשרות גנרציה של קוד C ו-C++ ישירות. זה הכל, תודה רבה לכם.